המסחר הדיגיטלי מקבוצת עזריאלי. אתם תימור פותחים באמת אחרי קנייה של אתר, אחד הגדולים, אם לא הגדול ביותר, לסחר אלקטרוני בישראל, אתם פותחים את הקניון הווירטואלי הציוני הראשון. בוא תספר לי מה זה בדיוק. נשמע כמו משהו שהרצל אמר. ברור. אנחנו לא אוהבים את ההגדרה קניון וירטואלי. בניגוד למה שלפעמים דברים נראים, אנחנו לא בדיוק יודעים מה אנחנו הולכים לעשות, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות. ואנחנו יותר אוהבים להסתכל על זה בתור פלטפורמת מסחר אלקטרוני פתוחה, שבה כל אחד, כמובן, נשמח מאוד מרשתות או חברות שכבר עובדות איתנו, אבל לא רק, כל מי שירצה לקדם את עסקיו, את עסקי המסחר האלקטרוני שלו, להתחיל אותם, לפתוח אותם בישראל, אנחנו נשמח שהוא יהיה איתנו. ומה ההבדל בין, נניח, בין מה שאתם נותנים לבין מה שקיים היום בכל אי-קומרס שאנחנו מכירים? זאת אומרת, אתם תיתנו למשל למתחרים לחנויות הפיזיות שלכם להיכנס לקניון הזה? אני חושב שגם היום, וזו אולי שאלה שמופנית אליך, או לאוניגון, כבר היום יש תחרות לא קטנה בתוך הקניונים. אני חושב שהשוק בסוף מוכתב על ידי הקונים, על ידי מה שפעם קראו צרכנים, הם יחליטו מה הם רוצים לקנות ומה לא. כמובן צריך לדעת להציע את התנאים המסחריים ואת הצורה הכי נוחה לקנות, איפה שנוח, מתי שנוח, מחירים זה כבר תנאי שאי אפשר בלי להזכיר אותו, אבל מבחינתנו, כל עוד מי שיש לו מה למכור, הוא מוכר מוצר שהוא הגון ושהוא ראוי, ובעיקר שיש לו שוק, הוא יהיה מוזמן. אתה אמרת לי בשיחה מקדימה שאתם, תפיסת העולם שלכם היא תפיסה של מדפים אינסופיים. אתה מוכן רק להסביר לי את החידוד הזה? כן. טוב. אני מוכן. לא נמצאתי את זה, היה אחד, ג'ף בזוס, שאמר את המציא את הביטוי הזה. אנחנו שלפס, אנחנו קטנים לעומתם. אבל הגישה אומרת שבסוף, בסוף באמת, אנחנו כולנו נורא חושבים שאנחנו יודעים לאן העולם הזה הולך, וגם שאלו אותנו בכניסה, את כל המשתתפים, ולאן הקימונאות הולכת, ובאמת אף אחד לא יודע. כי מי שיחליט יהיה זה שקונה, יהיה השופר עצמו, וזה גם כולנו דרך כלל, כולנו גם שופרים. והדבר שאולי ישתנה זה הכמות והמגוון העצום של אפשרויות קנייה. ולכן אני חושב שכל מי ש... יסתכל קצת קדימה ויבין שבאמת אין יותר סגמנטים ומייקרו סגמנטים והיא קונה רק ככה והוא קונה רק ככה. אנחנו בני אדם וכל אחד קונה כשבא לו, כשהוא צריך, בדרך שנוח לו באותו רגע. ומפה בא המדף האינסופי, כי המדף יכול להיות באינטרנט והוא יכול להיות בקניונים ובחנויות ובחנויות שהם לא בקניונים. הוא יכול להיות במובייל והוא יכול להיות מחר בטלוויזיה ובכל מקום אחר. ומפה בא המדף האינסופי. כשמתעורר לך הצורך לקנות או הרצון לקנות, אנחנו נרצה להיות שם עם ההצעה הכי טובה עבורך, ושוב, אנחנו רק פלטפורמה, בסוף קונים את הבגדים היפים שלו, לא אותי. כן, אבל גם למדף האינסופי הזה יהיה איזשהו סוף, נכון? אתם לא תכניסו כל מה שיעלה על הדעת, גם לכם יהיה... אמרתי, מה שראוי, מוסרי ואתי.